שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית. אנחנו כאן בפאנל השבועי שלנו, של קורס הנדל"ן הרשמי שלנו, והיום נדבר על מודול 3, בחירת שוק להשקעה, כלים וטכניקות לחיפוש אזור השקעה. נמצאים איתי, כרגיל, יניב ברלינר ואור קיצ'ין. אהלן, חברים, מה נשמע? קיצ'ין. ליאור, זה הזמן להגיד. הדגש הוא על הסוף. אני אגיד אור ואת תגידי את השם משפחה. קיצ'ין? יאללה, בוא נעשה ככה. קיצ'ין, בדיוק, כן. איך עבר לכם השבוע? עבר בסדר גמור. הכל בסדר? מה עם הרנטלים? הכל בסדר, כן, הכל בסדר גמור. עד עכשיו הכל בסדר? כן, נראה שבוע הבא, עוד מבחן. כן, אה? סוף החודש, לראות שהכספים... אצלי שילמו... כן, בסוף שילמו אצלי כולם, היום ב-27 שילם האחרון, כולם הצליחו איכשהו עד סוף החודש לשלם. איזה כיף. ועכשיו נכנסים לחודש נוסף. כי בתחילת החודש, כן, הם הודיעו על קשיים, כן, עכשיו נכנסים לחודש נוסף, אבל בסדר, יותר טוב מתשלום. ברור. באמת שמתחילים כבר לשמוע על פתיחה של אזורים, אני יודע, בג'ורג'יה, מי שמשקיע באטלנטה, אז שם כבר מתחילים לפתוח. מי שהשקיע בניו יורק כנראה ייקח עוד קצת. אינדיאנה אמורה להיפתח עוד שלושה ימים. באינדיאנה הודיעו שבראשון למאי פותחים הכל, מה קורה בניו יורק. אה יופי. ניו יורק ראשון למאי 2021 בטח. חייבים, חייבים לפתוח. או שימותו מקורונה או מעוני כלכלי, אין ברירה, חייבים לפתוח. כן, זהו. האמת שאם נשיא כמו טראמפ, הוא לא ייתן למצב להישאר סגור הרבה זמן. לא, הוא לא ייתן. הכלכלה זה הנאמבר 1 אצלו. נכון. כן, עוד קצת מתים, פחות קצת מתים, לא נורא. העיקר לפתוח את הכלכלה. אז למי שמשקיע בארצות הברית, זה טוב שיש את הנשיא הזה, אני מניח. כן. בסדר חברים, אז בואו נתחיל לדבר קצת על הנושא של היום. מי רוצה להתחיל? אין לי אור מה שתור, מה שאת מעדיפה, אין לי בעיה, מה שבא לך. יאללה, אז אני אתחיל ותצטרפי אליי. אז יאללה, שוט. אוקיי, רגע, אז רואים את ה... אני אהפוך אותך לפרזנטר. בסדר, אין בעיה, אז יאללה, אז נתחיל. אז אנחנו בעצם מדברים על בחירת שוק להשקעה, ונשאלת השאלה בעצם, שתי שאלות, קודם כל איך אנחנו מוצאים את האזור שבו אנחנו רוצים להשקיע, ואחרי שמצאנו את האזור גם כן איזה סוג של משקיעים אנחנו, לאיזה כיוון אנחנו רוצים לקחת את ההשקעה שלנו, אם לכיוון רנטלים, האם לכיוון פליפים, ובעצם לכל בחירה כזאת יש... בעצם משפיעה על הדרך שבה נפעל. מולטי פמילי, נכון. אז אולי באמת קודם נדבר, בעצם נעשה חזרה קצרה, אוקיי, על מה שאמרנו, רק נזכיר בגדול, קודם כל איזה סוגי נכסים אנחנו רוצים להזכיר, יש סינגל פמילי, יש דופלקס, יש פורפלקס ובכלל בניינים של מולטי, זה אחד, ושתיים זה האם אנחנו הולכים לכיוון של רנטל או לכיוון של פליפים. דיברנו בעבר על שוק קר, שוק חם, רק נזכיר ששוק קר, שוק שבו בעצם השוק קר אין הרבה היצע, או יותר נכון, סליחה, יש הרבה היצע, ואני בתור קונה, אני יכול להיות מאוד בררן, עד שנבחר את הבית, יש לי הרבה מאוד מבחר, מול שוק חם, שבעצם כל דבר שם נחטף מהר מאוד, המחירים עולים, ובעצם נדבר על אזור להשקעה, איך אנחנו בוחרים אזור להשקעה, אז יש בעצם מספר פרמטרים מרכזיים, קודם כל, אנחנו רוצים עיר שהיא גדולה, עיר שהיא רצינית, עיר שהיא לפחות, מעל 100,000 תושבים, כי אחרת העיר קטנה מדי, וזה בעצם לא כך רלוונטי מבחינתנו, אחר כך יש מספר פרמטרים שאנחנו תכף נדון בהם, שאנחנו חייבים לבדוק אותם, שזה כעיקרון ההגירה, האבטלה וחוקי דייר,
ובסופו של דבר אנחנו חייבים לוודא שקיימות עסקאות בטווח המחירים שלנו, כי אם אני רוצה עסקאות בסדר גודל של 100,000 דולר, 120,000 דולר, מן הסתם אני לא יכול לבוא לניו יורק ולהחליט שניו יורק היא העיר שלי, כי אין שם אף עסקה, אפילו מחסן אני לא אצליח אני לא אצליח לקנות באותו אזור. נכון. אז אני מציע שאני קצת... אני יכול להעיד שזה נכון. אני בטוח. אין לי בעיה להזכיר לך מחסן ב-100,000 דולר ככה, בחצר שלי. אני יודע, זה רק להזכיר, כן. אז בואו אני קצת אצלול לפרמטרים חשובים לבחירת אזור. הפרמטר הראשון זה הגירה, חיובית או שלילית, כדי לבדוק אם עיר היא צומחת והיא בכיוון טוב, או לחילופין אם היא הולכת ומתדרדרת, אני אסתכל על הגירה. האם העיר גודלת מבחינת מספר התושבים, האם באים אנשים חדשים, בנייה חדשה, ובעצם העיר מתחדשת, או שהעיר בעצם בהגירה שלילית, אנשים עוזבים, וזה בעצם אינדיקטור מאוד מאוד חשוב. לגבי העיר עצמה. הפרמטר השני זה אחוזי אבטלה. עכשיו, אחוזי אבטלה זה כמובן באופן יחסי, כי אם נסתכל עכשיו על אחוזי אבטלה, אז מן סתם אחוזי אבטלה בכל ארצות הברית, כמו פה, גם פה בארץ, הם מטורפים, לנוכח משבר הקורונה, אבל אנחנו מדברים ביחס הממוצע לארצות הברית או לסטייט. זה בעצם יחס ההשוואה שלנו, ואנחנו בודקים בעצם מה המצב... מה המצב של האנשים שרוצים לעבוד באותו סטייט או באותו אזור ספציפי, האם יש עבודה, האם הם מועסקים, כי זה מאוד חשוב לנו, קודם כל שישלמו את הרנטל כל חודש. דבר שני, אם יש להם כסף, גם אנחנו עושים פליפים, יש כסף לאנשים לרכוש את הבתים שאנחנו בעצם משפצים ובונים על זה. אז זה פרמטר שהוא מאוד חשוב. והפרמטר השלישי שהוא חשוב בעיקר לרנטלים, פחות לפליפים, זה חוקי דייר באותו סטייט. האם קל לנו להעיף דייר שלא משלם, או האם קשה לנו? האם החוקים באותו סטייט הם בעד הדייר, זאת אומרת אם הוא לא משלם יהיה לי מאוד קשה להוציא אותו, או שזה מאוד קל להוציא את הדייר, הוא לא משלם, ובעצם בפרוצדורה מאוד פשוטה אפשר להוציא את הדייר. אז אלה הם בעצם שלושת הפרמטרים החשובים שצריך לבדוק בחירת אזור. עכשיו, איך עושים את זה, ואיך באמת צוללים לעניין הזה, אנחנו מדברים בקורס באופן די מעמיק, אבל באופן עקרוני זה בשני פרמטרים, אחד זה חקירה אונליין, אנחנו נכנסים לאתרים ספציפיים שמתמחים במידע הזה, ואפשר לדלות את המידע הזה מתוך אותם אתרים, וזה נותן לנו בעצם רושם ראשוני, ומכאן אפשר להמשיך האם האזור הזה מתאים לנו או לא. והפרמטר השני הוא פשוט חקירה באזור הספציפי על ידי אנשים, מתקשרים לאנשים, שואלים שאלות, מתווכים, חברות ניהול, אנשים שאנחנו מכירים, אנשים שכבר עובדים באותו אזור, כי נזכיר, תמיד חקירה אינטרנטית צריכה להיות מגובה גם כן בחקירה מעמיקה על ידי אנשים שנמצאים באותו אזור. יש לי דבר אחד חשוב להגיד על הנושא הזה, לא תמיד נוכל להגיע למצב שבו הכל מושלם, ההגירה היא חיובית ואחוזי האבטלה הם נמוכים וחוקי הדייר הם מושלמים ויש עסקאות והכל טוב בטווח המחירים, לפעמים כן, אם יש לי מיליון דולר ולא מעניין אותי כל כך תשואה גבוהה ואני מוכן ללכת להשקיע סכומי כסף יחסית גדולים במקומות מאוד טובים, אז כן, יכול להיות שאני אצליח, אבל לא תמיד זה המצב, ואני יכול לקחת את עצמי כדוגמה לעניין הזה, אני משקיע בקליבלנד, ובקליבלנד ההגירה היא שלילית, והרבה פעמים אני רואה פרסומים, ואנשים שאומרים, אוי, קליבלנד, הגירה שלילית, אל תשקיעו בקליבלנד, איזה טעות, וכדומה. כך שלא הכל תמיד מושלם, וכשאנחנו בוחרים שוק, אנחנו צריכים לבחון את היתרונות והחסרונות של אותו שוק, להערך בהתאם האם האסטרטגיה שלנו היא מתאימה או לא מתאימה, ולפי זה להחליט. אז אני יכול להגיד על עצמי, למשל, מה אני עושה בעצם, איך אני מתמודד עם הנושא הזה של הגירה שלילית בקליבלנד.
אז קודם כל באסטרטגיה שלי אני משקיע באזורים טובים, פרברים טובים בלבד של קליבלנד. א', אני יכול להזכיר את זה לדיירים טובים, בתנאי שאני מנהל את זה כמובן בצורה נכונה, בודק את הדיירים, פייסטאפ, קרדיט סקור, כל מה שקשור בעניין הזה, ואני דואג שהנכסים שלי יהיו במצב ממש טוב ומבחינה פיזית, והם יעלו בממוצע שלהם על הנכסים האחרים שמוצאים להשכרה באותו אזור. ואז כן, אני יכול למצוא דיירים טובים על אף ההגירה השלילית. ולמה? למה קליבלנד בכל זאת? למה לא ללכת למקום שבו הגירה חיובית והכל קוסם? בגלל שיש שם עסקאות בטווח המחירים שהגדרתי לעצמי שזה עד 100,000 דולר, באזורים שהם יחסית טובים מאוד, לאוכלוסייה שהיא טובה. אז עשיתי את השיקולים שלי, בדקתי את הכל, והחלטתי שזה כן מתאים לי בדיעבד, אני מסתכל כבר 5 שנים אחורה, אז זה מתאים לי, זאת אומרת, כי האסטרטגיה שלי באמת התאימה לי, ביצעתי את זה בצורה טובה, יש לי את האנשים הנכונים, אני יודע איך לבדוק את הדיירים וכדומה, אז כן, אז זה עובד לי. אבל באופן עקרוני, אנחנו חייבים להבין את הפרמטרים החשובים באותו אזור, ומפה והלאה להמשיך. אז עד כאן לך. כן. מה אתה עושה ששוק למעשה מתחיל לברוח לך מבחינת הפרמטרים? עוד לפני 5 שנים השוק היה נהדר, ועכשיו פתאום המחירים כבר לא במקום, ופרמטרים מתחילים להשתנות. אז האם חשבת להתחיל לעבור לשוק חדש, או שאתה עדיין נשאר באותו שוק שאתה מחה בו? כן, אז קודם כל יהיה לי קצת קשה למצוא שוק חדש שיתאים לי בדיוק לפרמטרים הספציפיים האלה, אבל בוא נדבר עליי כדוגמה אישית. אז כשאני נכנסתי באמת לפני 5 שנים, המחירים היו הרבה יותר נמוכים, סביבות ה-50,000 דולר, בוא נגיד עולין 70,000 דולר, היה מגניב, כבר הכל היה, הייתי סוגר הכל. היום זה סביב ה-110,000 דולר, אז כשאני מסתכל על עצמי באופן כללי באסטרטגיה שלי, עדיין זה מתאים לי. עדיין אין לי בעיה עם המחירים האלה, עדיין כשאני משקלל את המחירים הנוכחים מול גרף המחירים ההיסטוריים, ולמאזינים ששומעים אותנו עכשיו, אפשר גם לשמוע את ההרצאות הקודמות שלנו, שנתנו דוגמאות ספציפיות על כל מיני אזורים, אנחנו מדברים על זה גם במהלך כל הקורס, אז אני רואה שעדיין יש הרבה לאן לעלות למעלה, זה מתאים לי, זה עדיין נמצא בטווח המחירים שלי, אין לי שום בעיה עם זה, וזה גם מה שמתאים למשקיעים שאני מלווה, ואני באופן אישי נשאר באותו שוק. אבל כן, אם השוק ימשיך לעלות ויעלה עוד 20-30% ויגיע לפיק, ונראה כבר שזה לא מתאים, אז בהחלט יש מצב שאני אבחן אזורים נוספים, אני אעבור לאזורים נוספים, ואני בהחלט אפעל שם. מה שאני אוהב כרגע באזור שאני נמצא בו, שאני מכיר אותו כל כך טוב, אני גר ביוקנעם בישראל, ואני יכול להגיד שאני מכיר את האזורים שאני עובד בהם יותר טוב מהעיר שאני גר בה. ממש, אתה יודע, רחוב, איזה דיירים יש בכל אזור ואזור. אני מאוד אוהב את זה, אני מאמין שאתה ממש צריך להתמקצע טוב מאוד, בעיקר כשאתה עובד ברנטלים, להבין טוב מאוד מה אתה עושה, כדי שזה יעבוד באמת בצורה מיטבית, בצורה טובה, ושלא תיפול, אוי, וואלה, מצאתי נכס, וואלה, 20% יותר זול, איזה יופי, פנטסטי, נראה לי מגניב, אבל תשמע, הרחוב הספציפי הזה הוא רחוב קצת פחות טוב, יש שם סקשן 8, לא שאני נגד סקשן 8, אבל תלוי באסטרטגיה של משקיע, כן? והוא רחוב פחות אטרקטיבי. אז אני ממש אוהב להכיר את האזורים, ממש ברמת הרחובות, זה נתן לי את הביטחון שלי, זה גם הכיף שלי, אבל השאלה שלך היא במקום, והיא בהחלט תמיד צריך להיות מוכנים, גם לעבור אזור באופן כללי, וגם להיות תלוי אסטרטגיה, וואלה, תשמע, לא יודע, השכונות הספציפיות שאני עובד בהן כרגע, אני אכתב לנהייט, סאוט יוקליט וכדומה, באמת המחירים עלו בצורה מאוד גבוהה, לעבור לערים אחרות, יוקליט, גרפילד הייטס וכדומה, אני באופן אישי, אסטרטגיה של יניב, פחות מתאים לי, אני מוכן להשקיע יותר, תשואה קצת יותר נמוכה, אוקיי, אז רק בין 8-9% תשואה, אין לי בעיה עם זה, cash flow זורם, עכשיו תקופת הקורונה, מבחן טוב מאוד לאסטרטגיה הזאת, ובינתיים הכל עובד touchwood, נעשה ככה, הנה, והכל בסדר, גם לי, גם למשקיעים, כולם שילמו באמת די מדהים,
וצריך להחליט פר אסטרטגיה מה מתאים, מה מתאים לעשות, אבל זה, זו האסטרטגיה שלי. מה דעתך על פיזור אזורי מבחינת פיזור סיכון? יתרונות וחסרונות. מצד אחד, וואלה, אתה יודע, ואני מדבר גם עם משקיעים שאומרים לי, וזה בסדר מבחינתי, תשמע, אני רוצה באמת לפזר את הנכסים שלי, אני אקנה נכס בקליבלנד, אני אקנה נכס באינדיאנפוליס, אני אקנה נכס, לא יודע, עוד בפלורידה, ויש לזה יתרון, מצד אחד שבאמת אתה מפזר במגוון רחב של מקומות, וזה יתרון. אבל היתרון שאני רואה בו, שאני ממוקד באזור אחד, זה שאני ממש מתמקצע ומכיר אותו ממש ממש טוב, זאת אומרת, כמו שתיארתי, ממש ברמת הרחובות, אני יודע בדיוק איפה כדאי לי, איפה לא כדאי לי, מה המחיר הנכון, האנשים שאני עובד איתם זה כבר קשר של, של שנים, ויש לי רמת ודאות מאוד מאוד גבוהה. אז היתרון של להיות בעצם באזור אחד ספציפי, ככל שזה נוגע לפחות לרנטלים. פליפים... אסטרטגיה קצת שונה, בהחלט אפשר אזורים שונים, גם לפי איך שהשוק משתנה, אבל זה יתרונות וחסרונות, ושוב פעם, כשאנחנו מגיעים לנדלן, אז אין פה נכון, לא נכון, אין כאן תשובה שוואלה, לכולם מתאים דרך אחת, וזהו זה, אלא זה באמת תלוי אסטרטגיה, ותלוי state of mind של המשקיע, אנחנו מדברים על זה גם די הרבה בתחילת הקורס שלנו, שכל אחד באמת צריך להכיר את עצמו, וזה גם, אני יכול להגיד על עצמי גם, ש... תוך כדי העבודה שלי וההשקעות שלי וכדומה, אתה לומד להכיר את עצמך בתור משקיע, אתה לומד מה טוב בשבילך, מה פחות טוב בשבילך, לומדים מפעולות מוצלחות, לומדים מטעויות, וזו האסטרטגיה שלי. אני חושב שלמשקיעים שעובדים איתך זה יתרון גדול שאתה ממוקד אזור, כי אתה מכיר את האזור הזה בצורה פנומנלית. נכון, בהחלט. אותו משקיע שבא לקנות איתך נכס, יודע שאתה יודע טוב מאוד עם הנכס הזה במחיר הנכון, במקום הנכון, יש לך את הצוותים המתאימים. נכון, נכון. גם יש אנשים שהם במקום אחר, והם רק רוצים ליווי, הם רוצים לעשות הכל לבד, ורוצים את הביטחון של מישהו שיבוא לבדוק בעבורם שהם לא עושים טעויות, או לפחות טעויות גסות. אז גם בעבורם זה value, כי כבר יצא לי ללוות משקיעים ובעצם לעזור להם להימנע מטעויות, ובכל אזור, כמו שאתה בטח יודע, יש את הדברים הספציפיים שלו, כמו למשל בקליבלנד למשל, ה-point of sale, בעירייה ובודקת, עושה את הבדיקות שלה, ובעצם מחייבת אותך לתקן דברים ספציפיים, את צריך לדעת ולהבין את זה, יכול להיות למשל נכס במצב וואלה, מה זה יפה, אבל הבטון בדרייבווי גמור, צריך להחליף אותו, צריך להיות ערים לזה, זה מאוד מאוד יקר, זה דבר מאוד מאוד חשוב, יש הרבה אנקדוטות קטנות, שהן כביכול קטנות, אבל צריך להכיר פר אזור, ומן הסתם גם אור מכירה את זה, מן הסתם באזור שלה, אתה בטח ליאור מכיר את כל הדברים האלה בעבודה שלך, ובאמת יש דברים שהם ממש, ממש תלוי אזור, מעבר לזה שאתה מכיר את האזור ברמה טובה מאוד, אתה מכיר גם את ה... את הדרישות השונות ואת הדברים השונים ש... שצריך לדעת פר אזור. כן. אז אור, בוא נשמע קצת ממך על הבחירה שלך, של האזור שלך, איך את מתמודדת טוב, עם השינויים בשנים האחרונות של המחירים, האם התחלת לבדוק אזורים? באופן כללי, יניב אמר ממש כמעט, רגע שנייה, באופן כללי יניב אמר כאילו כמעט הכל, זה די סופי, כן, התורה של בחירת אזור זה משהו די סופי, אז זה אבל הכל, רק יש עוד איזה משהו שרציתי להגיד, יש גם, well, כל מיני מדינות יש להם property tax, כאילו ארנונה, ויש property tax שונה, יש מדינות מאוד יקרות מבחינות property tax, יש מדינות יותר friendly, אז זה משהו שאפשר לבדוק, זה משהו שגם כדאי לקחת בחשבון. נראה לי קליפורניה זה אחת המדינות הפרופרטי טקס די יקר, וגם ניו יורק. ליאור? כן. מה השאלה? אם הפרופרטי טקס יקר בלונג איילנד? אם ניו יורק יקרה מבחינת פרופרטי. הכי יקרה בארצות הברית. לא בלונג איילנד, בסטייט. הכי יקרה בארצות הברית. אוקיי, אז זה גם שיקול כושר שאנחנו הולכים לשלם רנטל. לעשות רנטל, אבל כמובן... לונג איילנד, אחרי זה ניו ג'רזי. בניו יורק, כן, זה ארנונה הכי
ניו יורק סטייט, לונג איילנד. כן, זה סטייטים מאוד יקרים. כן, יש אזורים בניו יורק סטייט שהם זולים יותר, אבל בלונג איילנד, לונג איילנד עכשיו אזור למשפחות שרוצות חינוך ברמה הכי גבוהה בארצות הברית, אז זה לא סתם שהמיסים פה מאוד יקרים. המיסים פה יקרים עם סיבה ספציפית, ובשקלול הכולל, המיסים האלה הם זולים יותר מלשלוח את הילדים לבית ספר פרטי. כי אם בית ספר פרטי עולה מינימום 10,000 או 13,000 דולר לשנה לילד, וזה רק הולך ועולה, אז הפרופרטי טקס יכול להיות 15,000 דולר, אבל אם לדוגמה יש לך שתי ילדים, אז זה יוצא 7,500 דולר לכל ילד לשנה, כולל הפרופרטי טקס. אז מהשקלול הזה אתה מקבל בתי ספר ברמה הכי גבוהה במדינה, ואתה משלם רק 7,500 דולר לילד. וזה גם אבל לפעמים יש אזורים די, לפעמים יש אזורים שגם הרמת בתי ספר לא משהו, ועדיין הפרופרטי טקס גבוה, כי זה פשוט הפרופרטי טקס. אז בכל מקרה, יש סטייטים עם פרופרטי טקס מאוד גבוה, יש סטייטים שהם פרנדלי, זה גם אנחנו מלמדים בקורס, יש כל מיני מקומות, אתה יכול להיכנס ולראות מין אחוז של פרופרטי טקס. כמה שזה גם תלוי מאוד בשכונה, שכונה יותר טובה, כבר ארנונה יותר גבוהה. ללא הצדקה, יש גם כאלה. אבל סתם דוגמה. זה חשוב בגלל שבארצות הברית, לא יודעת, אתם כולם יודעים את זה? רגע, אני רוצה להגיד שאולי לא יודעים את זה, אבל שבארצות הברית בעל הבית הוא זה שמשלם את הארנונה. וזה, כן, אם הארנונה שלך גבוהה, והשכירות שלך היא... אפילו חודש של שכירות לא מספיק לחסות חצי מהארנונה, או כי לפעמים זה בשתי פעימות, או שלוש פעימות, או ארבע פעימות, לא יודעת, כל מסטייט משלמים באופן שונה, אז כן, אז זה משפיע, אז אתה רואה את זה, גם בתזרים וגם בצועה. בגלל זה לונג איילנד, לדוגמה, פחות מתאימה ל-buy and hold, כי המיסים מאוד גבוהים. כן, המיסים מאוד גבוהים, אלא כן, יש איזשהו נכס שהוא באזור מאוד אטרקטיבי לתיירות, שיכול להכניס באמת תשואה משמעותית יותר גדולה, אבל מבחינת buy and hold זה פחות רלוונטי, פליפים יכול להיות מאוד רלוונטי, כי המחירים פה של הנכסים מאוד יקרים, אז אם מוצאים באמת נכס במחיר שהוא זול, ועלות של שיפוץ של נכס פה ונכס במדינה אחרת היא כמעט אותו דבר, אולי הכוח אדם קצת יותר יקר, אבל הפוטנציאל במחירה הוא גבוה, כי הממוצע פה של הנכסים זה 500,000 דולר ומעלה, אז אם מוצאים נכס ב-200, משפצים אותו ב-100, יש פה פוטנציאל לעשות 150,000-200,000 דולר רווח על פליפ כזה, אבל מבחינת buy and hold, לקנות נכס ב-500,000 דולר ולהזכיר אותו ב-3,000 דולר, אז אתם יכולים לחשב את התשואה שהיא אין cash flow. נכון. כן, מצד שני יש יתרונות אחרים. אני רוצה להגיד משהו, כן. כן, רק אסיים את המשפט, יתרונות אחרים שמן הסתם האוכלוסייה שאתה מתעסק איתה, ברגע שאתה מכניס משפחה ב-3,000 דולר, רוב הסיכויים שלא יהיה לך וייקנסי בכלל, כי זו משפחה שבאה ללמוד בבית ספר טוב, ורוב הסיכויים שהם יישארו עד שהילדים יסיימו את הבית ספר ולא יעברו לשום מקום, וסביר להניח ש... או עד המוות. שמה? או עד המוות. הם ישארו עכשיו. סביר להניח שהם עובדים אולי במנהטן, או במקום עם משכורות גבוהות, אז שהם לא יתקשו לשלם את שכר הדירה. אז יש יתרונות וחסרונות, אבל כמו שנאמר מקודם, יש מדינות שהן landlord friendly, ויש מדינות שהן... tenant friendly, וניו יורק הם tenant friendly, ותייר יכול גם לא לשלם שנה, וקשה להוציא אותו. נכון. כן. אפשר להוסיף על המידווסט, ברובו, רגע, יש לו משהו להגיד, שנייה. קודם כל, המידווסט הוא ברובו tenant friendly, אולי בגלל
I don't know, יש לזה סיבות, שרוב ה-West Coast, אתה יודע, אומרים את זה, אבל אני לא יודעת את זה, אבל זה לא פעם ראשונה שאני שומעת את זה. כן, המדינות הדמוקרטיות, ניו יורק, קליפורניה, לרוב הם טננט פרנדלי. כן, והרפובליקאיות. אורגון, וושינגטון, כן. כן, הם לרוב לנדלורד פרנדלי. לנדלורד פרנדלי, מעניין. ובאמת המידווסט הוא רוב רפובליקני, אם אני לא טועה, וכזה פרו-גאנס, גם בעד נשק, והם גם לנדלורד פרנדלי. אני רוצה להגיד משהו לגבי שוטגן. דבר לא משנה זה לבוא עם שוטגן ולהעיף אותו. לא מתעסקים. לגמרי. כן. רציתי להגיד משהו. שתי דברים. דבר ראשון, כשאנחנו בוחרים שוק להשקעה, ובדיוק כל הדברים האלה שיניב סיפר, הם נכונים, ולא משנה מה האסטרטגיה שלנו. כי אנחנו בוחרים פה שוק להשקיע בו. כשאנחנו בוחרים את השוק, אנחנו גם יכולים לעשות פה פליפים וגם רנטלים, כי זה כבר דברים שאנחנו נשים לשכונה. בוא נגיד, כשאנחנו בוחרים איפה לעשות פליפ, בהבדל מן שכונה שאנחנו רוצים להשקיע בה לרנטה, לבי אנד הולד, זה כבר אנחנו נבחר ברמה של השכונה. אבל השכונות האלה קיימות בכל עיר. בכל עיר גדולה יהיו שכונות שמתאימות לבי אנד הולד, גם אם הוא בי אנד הולד מאוד יקר, כמו בניו יורק, ליאור נעלמת, או לפליפים, יהיו שכונות שמתאימות לפליפים. אבל הפרמטרים של הבחירת שוק להשקעה הן נכונות, לכל אסטרטגיה, גם אם האסטרטגיה שלך היא בנייה חדשה, כן? זה כן נכון, כי בכל עיר גדולה אתה כן תצליח לעשות כמה וכמה אסטרטגיות. הפעם אתה תבחר, אתם תבחרו ברמה של השכונה, זה כן משנה. אז זאת אומרת, לא, כאילו הרבה פעמים שואלים אותי מה, אבל אני רוצה פליפ או אני רוצה רנטה, איך אני אבחר את השוק. אז קודם כל הפרמטרים הם כלליים. הפרמטרים הם בכלליות בחירת שוק להשקעה. מרגע שתבחר את השוק, בוא עושים חקירה שונה בהתאם לאיזה אסטרטגיה אתה הולך להשקיע בה. ועוד דבר, למה בסופו של דבר, אמנם זה לא חייב לקבוע חוקי הדייר וגובה ארנונה וכל הדברים האלה, זה לא חייב לקבוע את שוק ההשקעה שלך, אבל למה חשוב לדעת את הדברים האלה? כי גם בן אדם שעושה פליפים או עושה בנייה חדשה או מתעסק במולטי פמילי ענק ולאו דווקא רנטלים שהם סינגל פמילי וכאלה, זה חשוב לדעת בגלל שכל בגלל שזה השקעות בסיכון גבוה יחסית ל-buy and hold, למשל פליפים בבנייה חדשה זה בסיכון יותר גבוה, כי זה מסתמך על העתיד, זה מסתמך על השקפות עתידיות שיש לנו, ולמשל עכשיו זה זמן ממש טוב, שזה הפך לסיכון אפילו יותר גבוה, כי כל מה שעכשיו בפליפ באמצע, למשל כמוני, אני לא יכולה לסמוך על ה-ARV שיהיה בעוד חודשיים, בגלל שהחיים השתנו, אוקיי, okay, החיים השתנו, ופתאום זה הפך לעסקה בסיכון מאוד מאוד גבוה. עכשיו, ועכשיו, למה חשוב לנו לדעת את תנאי הסחירות ואת העלויות ואת הארנונה ואת הכל? בגלל שכשאתה נמצא בעסקה בסיכון גבוה, אתה צריך אסטרטגיות יציאה ממנה. אתה צריך לדעת, אוקיי, okay, אם הכל הולך גרוע, כמו לדוגמה, מגיפה כלל עולמית, ואתה לא יכול למכור יותר את הנכס כמו שרצית, ופתאום אתה מגלה שהנכס אתה לא יכול למכור אותו, אתה חייב למכור אותו ב-30% פחות, אבל אתה אומר לעצמך, רגע, אבל אולי אני לא חייב למכור עכשיו, אני אחכה קצת, אני אשב עליו, אולי עוד שנה הדברים ישתפרו, עוד חצי שנה, ואני אצליח למכור את הנכס, אז אחת מהאסטרטגיות יציאה, זה להזכיר את הנכס. כן. ואז כדאי לך לדעת את הפינוי ואת הארנונה ואת הכל, כי אתה הולך לשלם עכשיו פתאום מפליפר, הפכת ללנדלורד, ועכשיו אתה חייב לדעת את כל הדברים האלה, ואתה חייב לדעת איך להתמודד על זה, כי בחרת באסטרטגיית יציאה של השכרה. אז זה כן חשוב, גם אם האסטרטגיה שלך היא לא קשורה, סליחה, גם אם את ההשקעה שלך היא לא קשורה בכלל ל-buy and hold ולא קשורה לדיירים, אתה חייבים לדעת את כל הדברים האלה, אני מסתכל שאני מדבר על דוגוס אחר סתם, כן? חייבים לדעת את כל הדברים האלה, כי אתה לא יכול לדעת מה יהיה לך בסוף העסקה. בסוף העסקה אתה עלול לנקוט בצורה, בדרך אחרת של השקעה, אז עדיף שכבר תדע לאן אתה נכנס. זהו. כן, אני רוצה להוסיף על זה, בשלב קצת יותר מתקדם של הקורס אנחנו מדברים על כל הנושא של ניהול סיכונים. בעצם יש לנו את הרובד הבסיסי, בחירת אזור, בחירת שוק, בחירת שכונה, איך לנהל, איך לעשות, לבנות צוות וכדומה. ומעל כל זה יש בעצם מעטפת שלמה של ניהול סיכונים שבעצם התחלנו לנגוע כרגע בשיחה הזאת. וזה מאוד חשוב בעצם לכל אסטרטגיה ולכל שוק שאנחנו נכנסים בו להבין את הסיכונים ולדעת מה לעשות במידה ו.
אז נתנו פה דוגמה, הנה אור נתנה דוגמה אמיתית, אני חושב לנו באמת עכשיו דוגמאות חיות מהקורונה. הנה מה אני עושה אם אני נכנס לעסקת פליפ, פתאום נכנסתי לאי ודאות, והנה זה קורה ומה לעשות, ואנחנו ממש מדברים על זה, ממש פורטים אחד לאחד, וזה דווקא בחלק האחרון של הקורס, איך אנחנו קודם כל חייבים לדעת מהם הסיכונים, ב' חייבים להגדיר מה אנחנו עושים במידה וסיכון כזה מתממש, וזה כל משקיע בעצם צריך לעשות את זה, ומשקיע שלא עושה את זה בעצם עלול למצוא את עצמו באיזה נקודה שהוא לא היה מוכן אליה ולא ידע מה לעשות כשהנקודה הזאת היא קורית. וזה גם, זה למשל בפליפים, כמי שאור דיברה, גם ברנטלים יש לנו סיכונים, למשל אני יכול להגיד באופן אישי, הנה בקליבלנד, מלא סיכונים, הנה הפרופרטי טאקס בקליבלנד הוא גבוה, בשכונות שאני עובד בהם הוא גבוה. מה אני עושה? דייר לא משלם, אוקיי, הוא לא משלם, אבל כמו שאור אמרה, נכון מאוד, לנדלורד חייב לשלם את הפרופרטי טאקס, דייר משלם, לא משלם, זה לא משנה, צריך לתת את הצ'ק הזה לאקאונטי. אז מה אני עושה במקרה כזה? אוקיי, יש לי מספיק כסף, יש לי מספיק קשלו, ובכלל דייר הפסיק לשלם, מה אני יכול לעשות באותה סיטואציה, בעיות כאלה ואחרות, אנחנו בעצם מדברים על כל הנושא הזה של ניהול סיכונים בצורה די מעמיקה, וחייבים להבין את זה לעומק, אבל זה רובד שהוא חייבים להיכנס אליו ולהבין אותו לעומק, גם אחרי שבחרנו אזור, בחרנו נכס, אנחנו חייבים להבין למה אנחנו נכנסים, כי זה יכול בהחלט לקרות לנו, לכולנו, בעיות כאלה ואחרות, ואנחנו צריכים לדעת מה לעשות כשזה קורה. ובאמת בקורס הזה אני ואור מנסים להביא מהניסיון האישי שלנו בצורה אמיתית, ולהראות על מה עשינו טוב כבר מה-day one, ועל מה נפלנו, וממה אנחנו מנסים להזהיר את הסטודנט היקר שנרשם לקורס שלנו, על איזה פיטפולס הוא עלול ליפול, וזה דבר שחייבים להתייחס אליו בכובד ראש. אז יש באמת את כל הנושא של איך מראש לבחור ולעשות, ובאמת אני רואה הרבה מאוד משקיעים שרק בתחילת דרכם, והם פשוט בחוסר ניסיון, הם עושים טעויות מאוד רציניות, לפעמים זה קורה לפני ואפשר לעזור להם, כי מספיק חכמים לבוא ולהתייעץ לפני, לפעמים זה גם אחרי ואין מה לעשות, כבר הגיעו אליי משקיעים, רכשנו את הנכס הזה והזה, מה אתה אומר, איך אנחנו יוצאים מהברוך, ומה לעשות, ברגע שכבר עשית זה כבר הרבה יותר קשה ויעלה לך הרבה יותר, אבל זה משהו שצריך להבין ולדעת, אז זהו, היה לי חשוב רק להגיד את זה. איזה פרמטרים באמת אתה לוקח בחשבון, למשל אתה נכנס עכשיו לפליפ, מבחינת תנאי שוק, מבחינת תמחור, אני יכול להגיד שאם אתה באמת לוקח באפר מספיק גבוה מבחינת רווחיות, אז גם אם פתאום השוק משתנה לך ויורד ב-20%, אתה עדיין יכול להיות במצב שלפחות למכור בברייק איבן, ובמקביל את האופציה הזאת של להפוך את זה לרנטל, זאת אומרת, אם הולכים על נכס שהוא מראש מתומחר בצורה מאוד בעייתית, סתם לדוגמה, פה בלונג איילנד, אתה קונה נכס שהוא לא מתאים לרנטל, כי הקש פלו של הרנטל לא מספיק, ואתה לא קונה אותו במזומן, אלא אתה לוקח מימון עליו, סתם לדוגמה, נכס של 300, שאתה מתכוון לקחת עליו עוד hard money, לשפץ אותו בעוד 150, ולמכור אותו ב-600. אז אם פתאום השוק מתהפך לך באמצע, ולקחת הלוואה של hard money, על ה-150, ופתאום אתה מגלה שהנכס הזה הולך לעלות רק, להיות שווה רק 450, הולך לרדת במחיר, אז גם אם תהפוך את האסטרטגיה ותשים אותו פתאום על רנטל של $3,000, זה לא יחסה את התזרים. אז לדוגמה, במצב של השוק שקיים כיום, לא הייתי ממליץ להיכנס לעסקאות בשוק שכזה. לעשות פליפים באזור שהוא מאוד יקר, קליפורניה, ניו יורק וכולי, כי להפוך את זה לרנטל, זה יהיה בעייתי, ואם פתאום, ויש גם יותר למחיר לאיפה לרדת, מ-600, אם יורד ב-20%, אתה יורד ל-480, בנכס של 100, ירד ב-20%, ירדת ל-80, אתה עדיין לא, זה לא משנה חיים, זאת אומרת, הפסדת $20,000, אוקיי, יכולת לצאת מזה איכשהו, אבל
למי שאין כיסים עמוקים, להפסיד 120, 150 אלף דולר, זה יכול להיות בעייתי הרבה יותר. ברור. אני אגע שוב, יש לנו מודול שלם שמדבר על הנושא הזה, אבל בואו ניגע קצת על קצה המזלג. אני אדבר קצת יותר על הסיכונים ברנטל, ואור תדבר יותר על הסיכונים בפליפים, כי ממש חיה את זה כרגע, תוכל לתת לנו דוגמאות יותר ממש ממש אמיתיות. ברנטל זה אני חושב קצת יותר קל, כי הסיכונים הם מה אני עושה אם דייר לא משלם, דייר פיטרו אותו מעבודה, נפלתי על דייר לא טוב, ומה זה דייר לא טוב? זה גם כן נושא שלם בפני עצמו שאנחנו דנים בו במהלך הקורס, זה לא רק משלם את שכר דירה כן או לא, אלא זה פרמטרים נוספים. אז כל הדברים האלה, מה אני עושה? אז אוקיי, אז האם יש לי מספיק באפר של תשלום, זאת אומרת, יש לי מספיק cash flow כדי לבוא ולשלם את כל התשלומים הנוספים עד שאני מפנה את הדייר, אני צריך לוודא שבעצם בתקופה הזאת, של כמה חודשים אולי שלא יהיה לי שכירות, שאני לא אאבד את הנכס, כי אני צריך לשלם תשלומים כאלה ואחרים לבנק. אז זה סיכון אחד. שתיים, זה כל זה היה סיכון אחד. שתיים, ירידת ערך של הנכס. מה אני עושה עכשיו? ירדו המחירים ב-30%. אוקיי, אז אני מוכן לזה. בסדר, אז פחות משפיע עליי, כי יש לי את ההכנסה שלי מהשכירויות. יכול להיות שאני אצטרך להתפשר ולקבל פחות שכר דירה, אבל אני עדיין מוודא שאני יכול לעמוד בגזרה הזאת. שלוש, נפלתי על דייר שבאמת הרס לי את הנכס, ואני צריך עכשיו לתקן ולשפץ. מה אני עושה? אני צריך שוב פעם לוודא שיש לי מספיק רזרבות, ואני יכול לעמוד בזה. ארבע, הנכס שקניתי הוא לא במצב טכני כזה כמו שחשבתי, הסיכוי נמוך, אבל זה יכול לקרות, לקחתי אינספקשן ושלחתי את האנשים שלי ובדקו את כל המערכות וכדומה, אבל לא יודע משהו פוספס, מה אני עושה במקרה כזה. חמש, מתברר שיש לי שכן שעושה הרבה רעש, מבריח דיירים טובים, מה אני יכול לעשות במקרה כזה? אז אולי למכור את הנכס במקרה הגרוע, ב-worst case scenario, להפסיד קצת, או לצאת בברייק איבן, או אפילו להרוויח, כי אני דואג לקנות אותו מתחת למחיר השוק. אלו פחות או יותר הסיכונים, חברת ניהול, אולי נפלתי על חברת ניהול לא טובה, מה אני עושה? הם לא, פתאום לא רספנסיב, הם בחרו לי דיירים לא טובים, נפלתי לצרות בגללה, מה אני עושה? אז אני מחליף חברת ניהול, אני דואג לחברת ניהול אחרת, אני עושה בקרה יותר טובה, אלה פחות או יותר הסיכונים ברנטלים, אני חושב שהם קצת יותר פחותים מהסיכונים בפליפים, כי בפליפים באמת אנחנו הרבה יותר נתונים לתנודתיות בשוק, גם פה הנכס שלי יכול להפסיד עכשיו 30% מהערך שלו, אבל אם יש לי אורך רוח בסדר, יש לי את הנכסים כבר שנים, ואין שום כוונה למכור, אז יש לי אופק קדימה ולא נורא, וזה גם יותר קל מבחינה פסיכולוגית, כי אני לא נכנס לגוגל פייננס, ורואה, אוי, הנכס שלך עכשיו מחירו ירד ב-20%, ואומר, יואו, זה תיקאון, אין לך את הכלים האלה, אז זה יותר קל. גם יש יתרון, חיסרון שהוא יתרון, שזה פחות נזיל, זה לא שאתה קם בבוקר ואתה רואה, אוי, ירד 20%, אני פחות שירד עוד 20%, אני אמכור. קליקו ובטן, ממש ככה. כן. המהלכים בנדלן הרבה יותר איטיים, וגם בסופו של דבר נדלן, בהקבלה לשוק המניות, מניות שמשלמות דיווידנדים כל חודש, אז בנדלן מקבלים שכירות כל חודש, וכל עוד השכירות הזאת מכסה את ההוצאות שלנו, אז זה לא ממש משנה לנו אם עכשיו זה ירד ב-30%, כי חשוב לזכור ששוק הנדלן הוא עוברים בו סייקלים, ופעם הוא בפלוס 30, פעם הוא בפחות 30, וכל עוד אנחנו לא מחפשים למכור או לעשות ריפייננס, זה לא ממש משנה, ואפשר, כל עוד מקבלים את השכירות, אפשר לעבור את התקופה הזאת, ורואים היסטורית שבכל התקופות האלה, בסופו של דבר המחירים חזרו לעצמם, ואפילו עברו את המחיר, כי נדלן ואדמה זה משהו שבסופו של דבר זה משהו סופי. ואוכלוסיית העולם רק הולכת וגדלה, והביקוש רק הולך וגדל לנדלן, בסופו של דבר. אז אור, את רוצה לספר לנו קצת על העולם שלך יותר, על הפליפים, על התיקונים? כן, אני אגיד קצת, למרות שזה מצחיק, כי קצת חרקנו מהנושא של השיעור, סבבה, אם אנחנו זורמים כבר, אז יאללה.
כן, אחרי זה באמת נחזור לנושא של הכלים והטכניקות, ונראה קצת, נעשה שיתוף מסך של כלים וטכניקות לחיפוש אזור השקעה. קצת, אז אני אגיד את זה בקצרה, אני מאמינה שכן יהיה לנו עוד וובינר ונדבר קצת יותר על סיכונים, אבל כן, הסיכונים בפליפים זה יותר, והם גם קצת יותר קריטיים, וצריך קצת יותר להיות מוכן ולשים לב אליהם, למרות שזה, זה בסדר שזה קורה, בסופו של דבר, אני לא מכירה אף פליפר, בין אם הוא עשה יותר מ-10 עסקאות, שלא היה לו גם את הסיכון, גם את הנפילות וגם הכל, זה הכל חלק מהעבודה, לא צריך לפחד מזה, זה חלק מהחיים, זה קורה, אין מה לעשות, אתה פשוט צריך להיות מוכן לזה, וכשאתה מוכן לזה ואתה מודע לזה, אז הכישלון יקרה, זה לא ממש כישלון, אבל המידע פחות כואבת, כי אתה אומר, טוב, נו, ידעתי שזה. אז קודם כל, בפליפים אחד מהדברים שכולנו חשופים אליהם. בממוצע מרוויחים, ככה אומרים, כן, וזה בסדר. שכן, יש מידעות, אין מה לעשות. דבר מאוד נפוץ בפליפים זה כמובן חריגות בתקציב, אין מה לעשות, חורגים בתקציב, הפתעות, יש מלא הפתעות בזמן שיפוץ. ככל שהשיפוץ יותר גדול, ככה יש לך יותר הפתעות ויותר דברים שלא יכולת לדעת אותם מלכתחילה, הקבלן לא יכולה לדעת אותם, כל מיני דברים מתגלים, מלך עבודה או משהו שתכננת לעשות, אתה מגלה שבסוף אתה לא יכול לעשות אותו. לדוגמה, משהו שהיה לי, היה לי מין כזה פורץ' קדמי, בית מ-1910, באמת מאוד, מאוד יפה, ויקטוריאני, ישן, היינו צריכים בריקים בצבע מסוים כדי למלא, כי הכל היה מאוד מאוד רעוע. הוצאנו את כל הבריק, אבל למצוא את הצבע המדויק הזה היה בלתי אפשרי. לא היה את הצבע יותר, פשוט לא היה את הצבע, אז לשים צבע אחר זה היה נראה מכוער, כי הוצאנו רק חצי מהבריק, זה צבע אדמדם חום כזה, היה גוונים אחרים, אבל בול את הגוון הזה לא היה. הייתי צריכה לפרק את כל המרפסת, ולהביא בריק חדש לגמרי. אני מכיר את זה מעריכים של המחקר. השאלה התעלויות בעוד בערך. אוקיי, בדיוק. רק שזה עלה לי בערך עוד 6,000. אוקיי, רק לפרק את הכל ולהביא בריק בצבע אחר לגמרי להכל, כי לא היה את הבריק התואם. וזה קורה, וזה עוד קצה הקרחון. מלא מלא דברים קורים. אז חריגה בזמן של השיפוץ, חריגה בתקציב. עוד אחד מהסיכונים זה שאם אתה עובדים במדינות, כמו למשל במידווסט והצפון, מדינות בחורף, יש דברים שבחורף אי אפשר לעשות. אם סיימת למשל את השיפוץ האחיד פנימי בחורף ועכשיו אתה צריך רק לצבוע מבחוץ ולעשות גג, אז אתה קצת נתון לחסדי מזג האוויר, כי הצבע קופה והגג חלק וכל מיני דברים כאלה, ואי אפשר לעשות את זה, ופתאום אתה מגלה שאתה מת לסיים את הפליפ, אבל שתיים אתה לא יכול להתקדם, או 3 שבועות או יותר, בגלל תנאי מזג האוויר. אז למשל מי שעובד במדינות הקרות, כמו שאני עובדת, אז אנחנו יודעים את זה, כשמגיע חורף משתדלים לעשות שיפוצים פנימיים, וכשמתחיל להתחמם בסוף מרץ, אז עוברים לעשות אותה בחוץ. אז למשל, זה גם דברים שאתה צריך לדעת, שהרבה פעמים בחורף, בניין שקנינו עם משקיעים, והמערכת חימום שם לכל הדיירים, זה בניין של כמה עשרות דיירים, צריכה החלפה, אבל אתה לא יכול להחליף את זה בחורף. קנינו את הבניין בחורף, להחליף מערכת חימום כזאת, היא לוקח שבועיים שלושה, אתה לא יכול להשאיר את הדיירים בלי זה. אז אתה לוקח בחשבון, שקנינו את זה, לקחנו בחשבון, שהולך להיות לנו עכשיו איזה חצי שנה של הרבה מאוד עלויות של תיקונים למערכת החימום הישנה, שכבר היא גמורה, וכל פעם צריך לבוא ולשלם maintenance של כמה מאות או יותר כסף, עד שאתה יכול להחליף את זה באביב. אז באמת יש כל מיני מערכות שבחורף אתה לא יכול להחליף את זה, כי אתה לא יכול להקפיא את הדיירים. כן. ליאור, אני חייב להוסיף משהו. עכשיו אני לא יודעת כמה סובים מזה בפלורידה, שנייה, או בקליפורניה, או בטקסס, כי זה מדינות המזג אוויר יחסית נוח, ובגלל זה כאילו גם כשאתה מתחיל, אין מה לעשות, אתה לא יכול, אתה לא יודע את זה, לא ידעתי את הדברים האלה, עד שלא התחלתי לעשות פליפ, ושנכנסתי לחורף, ומשיחות כמובן עם הקבלן ועם אנשים, למדתי שבמדינות הקרות אתה מתנהל קצת אחרת בחורף. זה לא משהו נגיד שאתה יכול רק להתכונן לזה בכל סטייט ולהגיד, אוי, איך לא ידעתי. בפלורידה יש הבעיות יותר חמידה. כן, בפלורידה זה המזגנים. כן, בפלורידה. כן. בדיוק. והסופות, והסופות. ובמידווסט ובאינדיאנה אתה, בדיוק, אתה תלוי בעונות, וכן, כן, היו דברים שבחורף. לקח לי
עוד הזמן חרק באיזה חודש, כי היו דברים שהיו חייבים לעשות מבחוץ, פשוט לא יכולנו לעשות אותם, כי you know, נכנסנו לחורף, ככה זה נשאר. רגע, עוד אחד עוד כל מיני סיכונים שיש, זה כמובן תלויים בחסדי השוק, בדיוק כמו עכשיו, אתה מתכנן על ARV מסוים, ARV זה after hyper value, אתה מסתכל על השוק, עשית את השיעורי בית, חלקת את השכונה, כל הבתים נמכרים ב-150 לדוגמה, ממש לדוגמה, בתים דומים, נננה, הוא מגיע לך מגיפה כלל עולמית, אתה לא יודע אם הבתים יותר נמכרים ב-150, אתה לא יודע אם האנשים תהיה עבודה לקנות אותם, obviously אתה, זהו, אתה נתון לחסדי העולם, ו... זה סיכון, אבל זה כולנו, כל מי שמשקיע בנדל"ן ובבורסה, כולם חשופים לזה. וכמובן יש עוד סיכונים כמו האנשים שאתה עובד איתם, הקבלנים שאתה עובד איתם, וכל הדברים האלה, באמת במודול הזה, גם בקורס אנחנו מדברים על איך להתמודד עם זה, איך להגן על עצמך, איזה חוזים אתה חותם, איך אתה בודק את האנשים האלה, כל היחסים עם בני האדם הם גם בסיכון כמובן, כי אין מה לעשות, אתה עובד בנדל"ן, אתה עובד עם צוות, לא תמיד כל האנשים יהיו לטעמך, לא תמיד כל האנשים יהיו לטובתך גם, ואתה נוקטים כל מיני אמצעים כדי להגן על עצמנו, אבל גם צריך לדעת שאתה יכול לנקוט בהכל כדי להגן על עצמך, ועדיין אתה יכול להתקל ולעבוד עם קבלן לא טוב, ודברים קורים, וקמים ומוצאים עוד קבלן וממשיכים לעבוד. אז אני רוצה להוסיף, אורי קצת צנועה, יש עוד סיכון אחד בפליפים, סתם שהוא סיכון די גדול, וזה בחירת אזור, או בחירת שכונה לא מתאימה, בחירת רחוב לא מתאים, ואור הצליחה, אחד הדברים, בעצם אחת החוכמות, היא לעשות מספיק שיעורי בית, כדי למזער את הסיכון הזה למינימום. זה לא רק איך להתמודד עם הסיכון, אלא למזער את הסיכון הזה למינימום, ובכל מה שקשור לבחירת אזור, בבחירת שכונה, בבחירת רחוב. בעצם אור המציאה שיטה שנקראת המפה האינטראקטיבית, שבעזרת השיטה הזאת יש לה היסטוריה רחבה מאוד של כל הפליפים שנעשו בכלל בכל האזור במהלך תקופה מאוד ארוכה, וככה היא בעצם מצמצמת את הסיכון למינימום, כי יודעת בדיוק מה נעשה באזורים האלה למשך תקופות זמן ארוכות. עכשיו, מי שרוצה לדעת עוד מה זה המפה האינטראקטיבית, איך בונים אותה, איך עושים אותה, ממה היא בנויה ואיזה מידע זה נותן לנו ואיך זה מוריד לנו בכלל את הסיכונים, אז שיבוא לקורס שלנו ויקבל את כל המידע הזה מההתחלה ועד הסוף. מי שרוצה ממש את המידע הטכני על המפה האינטראקטיבית שאור המציאה, זה המצאה בלבד של אור, זה לא קיים באף מקום. אז כל הכבוד אור, ומי שרוצה ללמוד על זה, לגמרי, ולמזער את הסיכון, שהוא סיכון לדעתי מספר אחד, בחירת אזור לא נכון. בבקשה, מהקורס שלנו, של שלושתנו, אפשר ללמוד ולהבין את זה לעומק. אז בואו עכשיו, אחרי ההקדמה הנחמדה הזאת, בואו נראה קצת הדגמה של כלים וטכניקות לחיפוש אזור השקעה. אז מי רוצה לשתף מסך ולהראות הדגמה של דברים שאנחנו מלמדים בקורס, בשביל לתת ככה קצת רקע כללי, כמובן שלהיכנס לעומק, יש לנו 70 סרטונים בקורס, לא נוכל להיכנס עד כדי כך, אבל ככה לתת טעימה. מה שאני מציע, שנעשה כזה דבר, ממש ניתן טעימה על קצה המזלג, או אולי את תתני את הטעימה ממש על קצה המזלג, כמה אתרים, לא יותר מזה, מי שרוצה את כל המידע באמת שיבוא ויכנס לקורס, ושם אנחנו צוללים לכל האתרים ונותנים דוגמאות מקיפות וכדומה, פה אני מציע שממש ניתן טעימה של 2-3 אתרים, לא יותר מזה, כי אנחנו גם ככה חורגים בזמן, אז אור תדבר על האתרים האלה בקצרה, אחרי זה אני אדבר על כל הנושא של רגע איך ניגשים, כי מגיעים אליי משקיעים ואנשים ואומרים, רגע איך אני מתחיל בכלל? הכל טוב ויפה, דיברתם מלא זמן, אבל איך אני מתחיל, איך אני יודע בכלל? מה הדבר הראשון שאני עושה? אז אני רוצה לתת את האלף בית גימל הראשון של איך מתחילים ומה עושים, אני חושב שזה יהיה הסיום שלנו. אז אור, בקצרה קצת על האתרים, אני לא חושב שצריך להרחיב יותר מדי, קצת בקצרה לתת טעימה. אחרי זה אני אדבר על... איך מתקדמים? כן, אני לא חושבת שאני צריכה לשתף מסך, לא, אני חושבת שאני אדבר אליהם ככה. בסדר? אנחנו רואים את המסך שלך. כי ייקח לי זמן... המסך שלך כרגע משותף. יניב, אתה רוצה לשתף מסך בזמן שאור מסכים? חכה שנייה. אין לי בעיה, מה שאפשר לעשות, אני אדבר על ה... אז בואו נעשה כזה דבר, בואו נחליף סדר. רגע, תנו לי דקה. אין בעיה, קחי דקה.
לא, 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 אני צריכה ללכת עוד שנייה לבן שלי, אז תנו לי שנייה להראות לכם, ואז אני אוכל לשחרר את זה ליניב. אוקיי. אין בעיה. תנו לי רק דקה למצוא את מה שאני רוצה להראות. One second. איך בישראל כבר התחילו לשחרר לכם קצת הסגר? קצת, מרגישים קצת יותר טוב. האווירה קצת יותר טובה, יש יותר תנועה. מדברים על זה, הלוואי שיחזרו הגנים והבתי ספר א' עד ג' שבוע הבא, הלוואי שזה יקרה. מתחילים להרגיש, מתחילים להרגיש. הלוואי. כן. סופרים, לרשום קצת. משהו, זה מתחיל להיפתח. מה? סופרים, מסעדות. טוב, סופרים פתוח. נכון. מסעדות, טייק אווי, טוב, טייק אווי היה, אבל אפשר לבוא ולקחת כבר מהמסעדה. הוא מתחיל להרגיש לאט לאט, עוד ועוד הקלות. עדיין הדרך ארוכה, אבל מתחילים להרגיש. רואים את המסך שלי? אתה יכול להדליק לי, כי אצלי אני משום מה הוא באפור, והוא לא נותן לי ללחוץ עליו. את הפרזנטר. רגע. הנה. אוקיי, יש. עכשיו הדלקת לי. יש. אז ככה, ממש בקטנה על קצה המזלג, אני לא אכנס לכל זה, אבל כמו שמענו על כל הפרמטרים, ואנחנו עובדים נגיד עם אתר צנזוס, שבאמת זה אתר עם הסטטיסטיקה ואוסף המידע מאוד מאוד גדול לגבי אוכלוסייה ולגבי דמוגרפיה וכל הדברים האלה שקורים ב... אז אנחנו מסבירים לעבוד עם צנזוס. עוד אתר הוא נקרא פרד, זה אתר עם תצוגה גרפית של גרפים, אפשר למצוא בו unemployment והאוס אינדקס ומחיר הבתים, והאמת שאפשר... עכשיו אני קוראת כל מיני כתבות כלכליות על המצב כל הזמן, אני רואה אנשים הרבה יותר, כתבים הרבה יותר מנוסים ממני, גם מביאים, עובדים עם המידע שנמצא בפרד. חוקי דייר, אנחנו פשוט מסבירים על... זה פשוט שאילתה שמכניסים לגוגל ופשוט כותבים Renter Friendly versus Landlord Friendly States, ובאמת יש הרבה מאוד מידע אפשר לקרוא על זה. וגם ממש יניב מריץ לנו לייב, זו דוגמה חיה, איך עובד עם כל האתרים של City Data, Area Vibes, Data USA, USA.com, עובדים על כל האתרים האלה, אנחנו מראים איך אנחנו פחות או יותר נכנסים למידע ו... פחות או יותר נכנסים לאזור ומבינים את הדברים האלה, לא לעומק, לא לעומק, בגלל שכרגע אנחנו בוחרים אזור רק לפי פרמטרים, אנחנו עוד לא חוקרים כל אזור, אז לכן כל העבודה פה היא במקרו. גם אנחנו מסבירים על האתר Smart Asset, שפה דווקא אנחנו יכולים לראות את בערך אחוזים שיש בכל סטייט, וזה עוד בערך אתרים, כל אתר כזה ממש אנחנו נכנסים, מסבירים, רואים איך לעבוד איתו, רואים איך אנחנו מוצאים את הדאטה, איך אנחנו קוראים אותו, אבל זה בערך ה... עכשיו אני כן רוצה להגיד שיש הרבה מאוד אתרים, יש המון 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 אתרים, ואני בטוחה שחלק מהאנשים שיראו את זה או ילמדו את זה, יכירו עוד ועוד אתרים, ובאמת אנחנו יכולים לדבר על 100 אתרים, ו... אבל אנחנו מביאים פה בסיס טוב וממצא של כל הדברים שצריך לדעת כדי לבחור שוק, והוא ממש בסיס טוב, באמת אני חושבת שמאתרים האלה אפשר למצוא את כל המידע שאנחנו זקוקים לו כדי למצוא שוק, ומפה ועל כל אתר שתמצאו ותקראו בו זה בונוס. כמובן זה בונוס ואפשר לקרוא וזה, אבל כמובן לא יכולנו להביא עשרות אתרים שתקראו, כי גם החקירה הזאת זה צריך להיות יעיל, זה צריכה להיות חקירה יעילה ולא analyze paralysis, שאתה פשוט נתקע ואתה חוקר, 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 כמו שהיו יעידים שהם נפקעים וחוקרים, ולא בוחרים שוק שמות, כי הם היו חוקרים וחוקרים וחוקרים, אוקיי? המידע הזה הוא כן מספיק להוציא את כל הדאטה שצריך על אזור מסוים, על הרבה אזורים, ומהם להתחיל לבחור את השוק ש... אני רוצה גם להזכיר שכל המפגשים השבועיים שלנו הם פתוחים לזמן מוגבל לצפייה חופשית, ואחרי זה הם נכנסים כחלק מהקורס. הקורס הזה הוא דינמי, זה קורס שכל הזמן מתפתח, אז כל המפגשים השבועיים שלנו והמידע שאנחנו מדברים נכנסים לתוך המודולים של הקורס, שזה יתרון גדול. זה קורס שכל הזמן מתפתח, ועל האתרים האלה אנחנו מדברים עליהם בקורס, ואנחנו גם כל הזמן אנחנו נוסיף לפי הדרישה של החברים, ואם יש אתרים נוספים אנחנו נעדכן ונפתח את הקורס באתרים וכלים נוספים.
בסדר, אז כן. יניב, אתה רוצה להוסיף ככה? כן, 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 בהחלט. אז קודם כל אני רק חייב להגיד, כל הנושא הזה של בחינת פרמטרים וכדומה, וכל החקירה האינטרנטית, מאוד מאוד חשוב. יחד עם זאת, כמובן, אנחנו עושים את זה במסגרת של חקירה מול האנשים בשטח, מול מתווכים, חברות ניהול וכדומה, כדי שאף אחד לא יקבל במקרה את הרושם שהחקירה מתחילה ונגמרת באינטרנט בלבד, זה לא המצב. אני רוצה לדבר, טיפה לדבר על מה אנחנו עושים, אבל בהתחלה, זאת אומרת, דיברנו פה הרבה על אתרים ונתנו הרבה מאוד מידע וסיכונים ואיך מתמודדים איתם, אבל איך אני מתחיל, זאת אומרת, בא אליי משקיע ואומר, אוקיי, איך אני מתקדם, מה אני יכול לעשות, זאת אומרת, נתת לי מידע, אבל מה עכשיו, מה אני עושה תכלס? אז קודם כל יש את המשקיעים שכבר די מפוקסים על האזור שבו הם רוצים להשקיע, למה? כי הם מכירים שם מישהו, כי יש להם חבר שעובד שם, כי הם ננהלו מסיבה זו או אחרת על אזור ספציפי, ואז הם פשוט הולכים וחוקרים את אותו אזור והם נכנסים לתוך שכונות וכדומה. אבל מי שפחות מכיר, פחות מפוקס, אז מה הוא עושה? קודם כל, מה אני אומר לאותם אנשים? תסתכל מה אנשים אחרים עושים מסביבך. קודם כל תלך, תראה, תסיק את המסקנות, ותראה אולי זה מתאים לך. איך עושים את זה? דבר ראשון, מדברים עם חברות ישראליות. איפה הם משקיעים? פונים לחברות, מבקשים לקבל הצעה על נכסים, לראות איפה הם עובדים, ולחקור את האזור שבו חברות ישראליות, או אנשים אחרים שאני יודע שעובדים באזור מסוים, איפה הם עובדים, זה מאוד נחמד, וזה שיעורי בית מצוינים, הרבה פעמים אתה מגלה באמת אזורים פנטסטיים והצעות שאני מקבל מחברות כאלה ואחרות שהן טובות מאוד, והרבה פעמים אתה גם רואה, אוי, קיבלתי הצעה מאיזה חברה, אולי חברה פחות טובה, ובמחקר שאתה עושה אתה פתאום מגלה בגירה שלילית ואזורי פשע ומחירים גבוהים, אנחנו נדבר גם בהמשך לא רק על חקירת אזור אלא חקירה שכונה ספציפית, כבר אחרי שבחרתי אזור, זה מאוד מעניין לבוא ולחקור את אותם חברות ולראות אם קיבלתי מהם הצעה טובה או אם קיבלתי מהם הצעה גרועה, ולחילופין זה כבר נותן לנו את הידע ההתחלתי, מי שרוצה לקנות מאותם חברות שזה בסדר גמור, יש הרבה מאוד חברות מצוינות, לבוא ולבדוק בעצמנו האם ההצעה שקיבלנו היא הצעה טובה או לא, וגם יש לנו את כל הכלים אחר כך לעשות בדיקת אינספקשן, לשלוח אנשים, לשלוח מתווכים, יש לנו הרבה מאוד כלים להמשיך הלאה. אז זה דבר ראשון, לך לחברות נוספות, לך לפורום נדל"ן ולעניין, לך לאתרים כאלה ואחרים, תראה מה אנשים עושים, תריץ שאילתה איפה הם משקיעים, ותתחיל לחקור את האזורים האלו. זה צעד ראשון, זה קצה חוט, קדימה לעבודה. הדבר השני, שיטוט בגוגל מפס, ממש להיכנס, לערים ועם גוגל סטריט ויו ממש אפשר לבוא ולהסתכל וככה להתפקס על אזורים שמעניינים אותנו. כל הכלים האלה ביחד יכולים לתת לנו באמת אוברוויו לא רע. למשל אור עובדת באינדיאנפוליס, אוקיי, בוא נסתכל על שכונות השונות, נקרא, ווואלה בגוגל סטריט ויו נסתכל קצת על האזורים ונוכל לראות ולהתרשם ברמת השכונה. הצעד הנוסף שאני אומר לאותם משקיעים זה קריאה באתרים אינטרנטיים, בפורבס, כל מיני אתרים כאלה ואחרים על אזורים בארצות הברית, וככה אפשר להתחיל לבוא ולקבל מידע על האזורים השונים בארצות הברית, ובהחלט יכול לבוא בחשבון אזור כזה או אחר שאתה אומר וואלה מעניין אותי, אוקיי קראתי עליו דברים טובים, אני רוצה לחקור אותו. וכמובן כמובן, לפרמטר נוסף, זה שאילתות בגוגל. Where to invest in the US? Best cities to live in the US? Worst cities to live in the US? זה לא רק אזורים שהכי טוב להשקיע בהם, אלא חשוב לי להכיר גם את האזורים הגרועים, שאני יודע בהם לא כדאי לי להשקיע. זה גם נכון לרמת האזור, לרמת השכונה, אחרי שכבר בחרתי אזור, איפה, לאן לא להתקרב, אנחנו מדברים על זה בהמשך הקורס, כשאנחנו כבר מדברים מתווכים, ועושים את החקר אזור שלנו ממש ספציפי, אוקיי, איפה אתה ממליץ לי להשקיע, יש לי כך וכך סכום וכדומה, ומאיפה אתה ממליץ לי להתרחק, זה גם כן חשוב מאוד. אז זה בגדול,
ידע כללי זה הדחיפות הראשונות, זה בעצם הצעדים הראשונים, מה לעשות כדי להתחיל להזיז את עצמי, לפעול ולהתחיל לקבל את המידע וממש להתנסות. אין, זה לא קורה ביום אחד, זה ממש עבודת מחקר שאנחנו עושים וקוראים וממש בהשוואה, זאת אומרת קראתי על אזור אחד, קראתי על אזור שני, אוקיי, אני מתחיל לפתח תמונה כלשהי, קצת גוגל סטריט ויו וכדומה, אני מתחיל לקבל איזשהו מושג, ומפה אנחנו ממשיכים, הכלים שדיברנו עליהם, עד שאנחנו מגיעים לרמת מיומנות שהיא טובה, וכמובן גם עם עזרה של אנשים אחרים שעושה את הקורס, אנחנו גם עוזרים כמובן במהלך כל הקורס, ויכולים לתת את האינדיקטורים שלנו, לגבי אזור ספציפי כזה או אחר, וככה אפשר להתקדם, זה התחלה, ככה אנחנו מתחילים, ובעצם פורצים את הדרך שלנו קדימה, כי אין מה לעשות, כדי להגיע לאיזה מוצר אנחנו צריכים לעשות צעד ראשון, וזה הצעד הראשון. חשוב להזכיר שבאמת לתלמידים בקורס יש פורום סגור, אם לדוגמה הנושא של בחירת אזור השקעה, יש להם איזשהו שאלות על האזור שלהם, הם יכולים לבוא ולשאול שם על האזור שהם בחרו, להציג נתונים, ואנחנו ניתן את חוות הדעת שלנו, ואם זה בכלל אזור שאנחנו מכירים אישית או שעבדנו בו, אז בכלל נוכל לתת שם טיפים ואינסייט הרבה יותר חזק. וכמו שאני אמר, צריך גם לעקוב כל הזמן אחרי טרנדים, כי יש אזורים שנהיו מאוד חזקים, כי משקיעים התחילו לנהור אליהם, זאת אומרת, לראות הרבה חברות שמתחילות לדבר על אזור. אני יודע לדוגמה, קליבלנד, התחילו עם האזור הזה, יניב, תתקן אותי, נראה לי באזור 2012, אנשים התחילו להיכנס לשם, וזה לא היה אזור הכי חם, אבל לאט לאט זה נהיה אזור יותר ויותר חם, כי יותר ויותר משקיעים נכנסו לשם, וזה מן הסתם גרם גם לעליית מחירים, כי ככל שיש יותר רכישות, האזור נהיה יותר יקר, אז חשוב להבין גם את הטרנדים של משקיעים, וגם טרנדים של הגירה, זאת אומרת, אם יש את הבייבי בומרס שעוברים לפלורידה, או אם יש אגירה מבחינת מקומות תעסוקה, צריך באמת לראות עכשיו, אם יהיה מצב של 20 מיליון מובטלים, וצריך לראות אחרי שיפתח הסגר, כמה מהם יחזרו למקומות תעסוקה שלהם וכמה לא, יכול להיות שתתחיל איזושהי אגירה בעקבות מקומות תעסוקה, זאת אומרת, אם אנשים יצטרכו לשנות את המקצועות שלהם, ורק אתמול שמעתי בחדשות, שקוומו, המושל של ניו יורק, שאלו אותו על נושא של אנשים רוצים לעבוד, אז הוא אומר, אתם יכולים לעבוד עכשיו, אין בעיה, יש הרבה מקצועות שנקראים essential workers, עבודות נדרשות, כמו עבודות בבתי חולים וכולי, שיש להם הרבה מאוד דרישה, או שאנחנו רואים שאמזון, עם כל הבלגן שהיה, המניה שלהם רק עולה, והם גייסו 175 אלף איש, אז יכול להיות שבאמת תהיה הגירה לאזורים שבהם אותם חברות שכן עובדות חזק במשבר הנוכחי, יש חברות שרק התחזקו במשבר הנוכחי, שהם דווקא מגייסים הרבה מאוד מקומות תעסוקה, אז יכול להיות שיש אנשים שעבדו במסעדנות ועכשיו ילכו לעבוד במחסנים של אמזון, והצטרכו בשביל זה לעבור עיר, אז חשוב לבוא ולעקוב אחרי הטרנדים האלה, ולראות לאיפה אנשים עוברים, ושמה לספק להם למעשה מקורות דיור, כי אותם אנשים עוברים, הם יצטרכו לגור איפשהו. אנחנו חוזרים לבייסיקס, אנשים עכשיו, אנחנו רואים שהמניות של החברות שמספקות אוכל, מוצרים בסיסיים, אם זה קוסקו, אם זה וולמארט, אמזון מספקות אוכל אונליין, אז כל החברות האלה עכשיו בדרישה, מניות של טכנולוגיה שאפשר לעבוד מהבית, אם זה זום, סטרימינג, נטפליקס וכולי, אז חשוב מאוד לבוא ולעקוב אחרי טרנדים, בשביל לראות לאיפה אנשים עוברים, ומקומות תעסוקה חדשים לאנשים. אז זה גם כן טכניקות לחפש אזור השקעה, להבין שהדברים האלה דינמיים לפי רוח התקופה, ועכשיו עם רוח התקופה של הקורונה,
לראות באמת לאיפה אנשים עוברים ותעוזות של אנשים, ויהיה מעניין לעקוב. אז זהו, אז אם יש לכם עוד משהו אחרון ככה לסיכום. אני חושב שסיכמת את הכל בצורה מאוד יפה. אני אמרתי מלא. כן. אז אנחנו על שעה וחמש דקות, היה חמש דקות ככה חיכינו לזה, הקדמה. יופי, סיכמנו את הנושא היום בשעה, וזהו, ושאר הטכניקות היותר ספציפיות, האתרים היותר ספציפיים, נמצאים בקורס שלנו. אל תשכחו להצטרף אלינו שבוע הבא לעוד מפגש על נושא מתוך הקורס. ההקלטה של היום תיפתח לזמן מוגבל לכלל חברי הפורום, ולאחר מכן תתווסף כעוד חומר לימודי למודול 3 כבונוס. כבר יש לנו שתי בונוסים קודמים, זה המפגש השלישי שלנו, שתי בונוסים קודמים שהצטרפו לקורס. אז זה היתרון שלכם, זה קורס שלמעשה כל שבוע אתם מקבלים בו תכנים נוספים וספציפיים מאיתנו. וזהו, אז יאללה חברים, נתראה בקורס. המשך יום מצוין. עד שבוע הבא. תודה. ביי ביי. בשבוע הבא. להתראות.